משתקר, אתה יוצא לאוטו, הנה החלק שלכם, שוטרים, הכל סיפור בדוי, אבל אמיתי. וכתבו, אני צברי באוטו, שיקורים מתים, נוסעים מבסוטים, וזה פתאום אני שומע מאחורי כזה. מזדה לבנה, מזדה לבנה, עצור בצד. איך נבלתי, איזה מזל שאנחנו על מזדה הלבנה, אה? ואיזה מזל שבאנו על אופנוע. רגע. אם באנו על אופנוע, איך אני מדבר אליו הצידה? איזה מזל שבאנו על אופנוע עם סירה כזאת ואתה יושב לידי בסירה. אני אמשיך לבוא, מזדה לבנה, מזדה לבנה, עצור בצד, ואני כזה, וואי וואי, צברי, תשמע, אולי אנחנו המזדה. תפתח רגע את הדלת, תבדוק, תסתכל, אולי אנחנו המזדה. הוא כזה בודק, כן, אנחנו המזדה. אנחנו המזדה, אני עוצר בצד, אני בכפר, אני אומר, אכלתי אותה, אני גמור, אני שיקור מת, אני אכלתי אותה, עכשיו שוטר מתחיל להתקרב לאוטו, אני רואה אותו במראה, מתקרב. כמו השוטר משליחות קטלנית, כאילו לרצוח אותי, אני אומר, אני גמור, אני אכלתי אותה, אני שיקור מת, יום, מה אני עושה? ואז עלה לי רעיון גאוני. עברתי לשבת מאחורה. אני יושב מאחורה, חבר שלי יושב ליד הנהג, אין נהג. עכשיו אתה שיקור, זה נראה לך הגיוני. פתרנו את הבעיה. השוטר מתקרב, השוטר משליחות קטלנית, החרב כבר שלופה, הוא מבולבל, הוא אומר, מה, חבר'ה, אז מה? מה קורה פה? מה קורה פה? הוא מסתכל על צבר, הוא אומר לו, אתה נהג? צבר רגע זה... לא. אני איני הנהג, הנה תראה, אני לוחץ בווייז, איני הנהג. מה זה איני הנהג? מה זה השטות הזאת בווייז? מישהו פעם לחץ אני הנהג? מישהו פעם הודה שהוא הנהג? כאילו דקרו אותך, אתה חייב להגיע לבית חולים, אבל עלית עליי? אני הנהג, אל תגיד לי איך מגיעים. מסתכל עליי, עופר, אתה הנהג? לא, גם אני איני הנהג. שוטר מבולבל לגמרי כזה, מה, אז מה, חבר, מה קורה? מי, מה? איפה הנהג? מה זאת אומרת? הוא היה שיקור, הוא לא חזר איתנו. אם שותים לא נוהגים! יא! לא אמין, נכון? לא אמין. אמין? זה קרה, אבל בזווית אחרת טיפה. הייתי בכלא כמה שנים.